בעקבות הטרגדיה שקרה כאן בניו יורק, הבחור הזה שהתאבד, לא נתנו לאבא להגיע לבר מצווה, והיה כל הזמן סכסוכים שם בין ההורים, והרציתי כל מיני סרטונים ביידיש, ויש לי ביקוש עצום להוציא את זה בעברית גם. קרה פה טרגדיה, הרבה אנשים אומרים לי, יונתן, לא מדבר כל כך פתוח וזה, בוא נדבר, יש פה משפחה, כן, יש פה שואה, רבותיי, בוא נטאטא את זה מתחת לשטיח, אנחנו מאוד טובים בזה. עשרות שנים אנחנו מטאטאים מתחת לשטיח הרבה דברים, בוא נטאטא את זה גם כן. ילדים פה מתים, ואתם אומרים, מה, שכחו. אבל אני רוצה לשאול אתכם שאלה עמוקה יותר. קרה פה טרגדיה, ואנשים אומרים, בסדר, קרה. יש היום מאות, אם לא אלפי ילדים, שמנוכרים מההורים. לא יכולים לראות על פי רוב, בוא לא נהיה פוליטיקלי קורקט, על פי הרוב, האבא שלא יכול לראות את הילדים. הילדים האלה חיים? למה? בגלל שהוא עוד לא לקח חבל ותלה את עצמו, או שהוא עוד לא עלה לגג וקפץ? אבל ניתן לכם כמה דוגמאות. דיברתי עם מגיד שיר בישיבה, ואומר לי שהוא הולך הביתה עם איזה בחור שהוא בא מכאלה הורים שרבים כל הזמן, והאמא לא נותנת ללכת לאבא. והילד אומר לה, והבחור אומר לו, למגיד שיר, המגיד שיר יודע, מאוד מאוד מוזר, כל בן אדם שעובר, אני תמיד חושב, אולי זה אבא שלי, אני אפילו לא מכיר את אבא שלי, אני מוצא איך שהוא נראה. והילד הזה חי, נכון? יש לו גוף שחי, זז. אבל זה חי? אתם באים להגיד לי שהוא לא מת? והמגיד שיר אומר לי, הראש שלו לא פה, לא לומד כלום. יש לו כישרונות. למה? כי הוא מת. אני רוצה לשאול אתכם שאלה, דיברתי עם אחד מהמנהלים של הארגונים החשובים. הוא מספר לי שיהיה ילד מלונדון, הוא הלך וחקר איזה חברת תעופה תסכים לקבל אותו, בלי שהוא יהיה מלווה, עם ליווי של מבוגר, שיוכל לטוס לאמריקה. והוא חקר ומצא. הלך, סידר לעצמו חברמן, סידר לעצמו דרכון, סידר לעצמו את כל הניירות, הגיע לארצות הברית לבד, לא סיפר לאבא שלו, לא סיפר לאמא שלו שרבים ומכסחים אחד את השני, והוא פשוט הגיע לאמריקה, לניו יורק. אין לו מושג איפה הוא מגיע, הוא הגיע למונסי. הוא פגש צדיק, חבר שלי, את מרמות ברקוביץ', שזה גם כן נס נפלא, והוא אומר לו, תשמע, אני הגעתי פה מלונדון, אני פה לבד, אין לי אף אחד בעולם, אני רוצה שתסדר אותי מקום. כמובן שסדר אותו למקום להגיע לשבת, הוא לא סיפר לאף אחד. ברקוביץ' שואל אותו, תגיד לי, מה חשבת? אתה תגיע למקום, אולי תגיע להונולולו. הוא אומר לי, לא אכפת לי, הייתי מגיע למדבר, שאין לי אוכל ואין לי שתייה ואין לי כלום. העיקר לי להיות בבית כזה כשמכסחים אחד את השני. ולא נותנים ללכת לזה, אני שואל אתכם, הילד הזה חי? הילד הזה חי? היה עכשיו, יש לי תמונות, מלא תמונות. דיברתי עם איזה אמא, שהיא אומרת לי, הבת שלי מזמן כבר שכחה מאבא שלו. וגם הוא שכח ממנה, האבא שכח ממנה, והבת שלי שכח ממנו. יש לי בטלפון שלי עשרות מכתבים, שהיה איזה דוד והגיע לבית שם וצילם את זה, שהבחורה הזאת בת 17 כותבת כל יום מכתב לאבא, כל יום. אבא, הלוואי והייתי יכול לחבק אותך, הלוואי ואני יכול לראות אותך, אין לי מושג מי אתה. היא כותבת באחד המכתבים שהיא הולכת ברחוב, היא מסתכלת עם העיניים למטה, כי היא לא רוצה להיות גבר, הולך עם ילדים, כי פשוט זה פותח בפני הפצע נורא. אני רוצה לשאול אתכם, הבחורה הזאת תתחתן פעם? היא בכלל מסוגלת להתחתן? הבחורה הזאת חיה? היא חיה או היא מתה? אני שואל אתכם, למה היא חיה? למה? בגלל שהיא עוד לא לקחה את החבל? ועשרות סיפורים כאלה, ואנחנו תטאטא. אני יכול לספר לכם עוד עשרות סיפורים כאלה. היה בר מצווה כאן בניו יורק לפני כמה חודשים. האבא הגיע בשקט, אני מכיר את האברך, הגיע בשקט, התיישב בצד, הבחור ראה שאבא שלו הגיע, פשוט קם באמצע בר מצווה וברח, הבר מצווה נגמר, אין בר מצווה, אין בחור. אתם אומרים לי, תטאטא, הבחור הזה, הבר מצווה, הוא חי? ואתם אומרים כלום. היה פה טרגדיה, בוא נתעורר, כל אחד אוהב לנצח, גם אני אוהב לנצח, כשיש לי ביזנס, כל אחד אוהב ניצחון, אבל ניצחון זמני זה טיפשי.
הצד השווה בין כל הסיפורים האלה, בין רובם של הסיפורים האלה, שהילדים חוזרים לאבא, והם לא רוצים להקים את ההורה המנוקה, האבא או האמא, והם נוקמים בכם נקמה אדירה, שלא רוצים להכיר אתכם. תפסיקו לנקות ילדים, ניקוי הורים, שילדים לא יכולים לראות את האבא או האמא. אין תירוצים בזה. אפילו אם האבא הוא הכי הגרוע בעולם, לפחות שמישהו ישגיח עליו. אין כזה דבר להכחיש ילדים להורים. אין כזה דבר הכחשה יותר. אתם רוצים לעשות את זה? אתם הורגים את הילדים שלכם במו ידיכם. חייבים להביא התעוררות עצומה. אני בן אדם יחיד, אני לא, יש רק את ה-24 שעות שיש לכם. ואני עסוק בעוד הרבה דברים. ואני לא יכול לעשות את זה לבד. להתעורר לצרוח על ההורים המנקרים האלה. אתם רוצחים את הילדים שלכם. בסוף הם ירקו בפניכם. מה אתם עושים? איך אתם יכולים לקחת מילד את הזכות למען ייטב לך וארך את הימים? אתם לוקחים את אריכות הימים, את הטוב שבילדים שלכם. בואו נגמור עם הסיוט הזה. בואו נתחיל לעבוד עבודה משותפת בין הורים, וזה רק יביא טוב אליכם. קצת איגו לשים בצד, קצת גאווה בצד, והאישיב לייב ובסלבונם ולייב בונם על הוויסל.